דבר לא מוכן לבת מצווה שלי, אני רוצה סמלה ונעליים וגם רציתי מניקור. תירגעי, תתחיל לסדר את החדר שלך, נדבר על זה אחר כך. אוף, הלוואי והייתה לי משפחה אחרת. הילה, את יודעת שהשנה שלי בת מצווה? בת מצווה זה שטויות, בר מצווה זה יותר חשוב. יש עלייה על תורה, הולכים לכותל ויש תפילין. נו, אבל הילה. עדיין מפריעה לי, אני מתפללת. אמן. אמא. יופי שאת כאן. אם את יודעת שעוד מעט יש לי בת מצווה? שום דבר לא מוכן. השם יעשה. אבל אמא, אני רוצה סמלה ונעליים. ורציתי מניקור. אל תהיי בלחץ, תהיי רגועה. תעשו את החדר שלך. היי אבא, אתה יודע שבקרוב יש לי בת מצווה? ועוד אחד מהחוגגים, ואני לא בטוחה במה שאני רוצה. מצד אחד בא לי טיול, ומצד שני בא לי לחגוג למשפחה באולם. ואבא, אתה צריך להגיד לאמא שתקנה לי סמלה, ואני רוצה גם נעליים. עליתי ארצה, באתי את הדרך לא שכחתי. היי, את יודעת ששנה יש לי בת מצווה? יאללה, חזר, אתה רואה שהיא בבת מצווה הזאת. מי זה מעניין? גם ככה אני רוצה לפניי. אבל הילה. צרורות אז בידינו, מי על האתו נרכב ומי נשתר. היי, אמא, את יודעת ששנה יש לי בת מצווה? הכפרה עלייך, טוב שבאת. מה עם הקפה? רום, רוצה עוגיות גם? לא, אבל אמא, אני רוצה מניקור, אני רוצה ריסים, אני רוצה תוספות, נעליים. אל תדאגי, מה את דואגת? יש גם קוסקוס! נו, אבל אמא, שום דבר לא מוכן. לכי תסתרי את החדר שלך, תדבר בערב. דרכי עוזרני נא כי שבני שבלת באתי. תבחי. תירגעי, תגידי לאמא שלך. היי אבא, אתה זוכר שהשנה יש לי בת מצווה? די ליאור, את רואה כמה אני סובל פה, נכון? עוד פעם אני אוהבת מצווה שלך. אני מפסיד פה לאחותך. נו, אבל אבא, אילנית, צפיר, זהבי, וסגרו בעולמי בונבון ופונפון. מה עם המצווה שלי? את רוצה לבוא לעזור לי במשחק? באהבה אלינו היא נקשרת. גם כן זאת שגרה את רבי שלי. שזו הדרך. היי אמא, את יודעת ששנה יש לי בת מצווה? מה סווטוצ'קה, צ'י מחוי? נו, אבל אמא, לחברה שלי גם יש בת מצווה והכל קצת לא מוכן. נו ישתוש מוכן. נו, אבל אמא, את לא עושה שום דבר. Иди, папочка свой, иди, хорошо? Мозги нахон, папочка иди свой. אבא, השנה יש לי בת מצווה, אתה לא עושה כלום, גם לא אמא. בלוק ג'ומה. אלה, возьмите дочка, пожалуйста. נו, אבל אבא, אתה לא עושה כלום, כל הזמן. Хорошо. Скажи мама, пожалуйста. Скажи мама. הילה, את יודעת שהשנה יש לי בת מצווה? וואו, באמת? מה נעשה? נו, אבל הילה. די, סבטלנה, מציקה לי. אמא! טוב, כנראה שאני צריכה לעשות פה הכל בעצמי. אבל למה אתה לא זה לא לאבא שלך, פשוט. ואת אומרת לאבא, אתה לא עושה כלום. דיברתי טוב. ההתחלה היה בסדר. רון, זה כבר ממש לא מצחיק. הרגת אותי עם כל הדמויות האלה.